שמש. שמש, נשמה, אי אפשר לישון ככה, את נוחרת. יו, שמש, כפרה, תשמע כמו מסור חשמלי, את חייבת לטפל בזה, מה זה, אי אפשר לישון. אני פה אוויר. אוף, נהייתי מזר, אני בחיים לא אצליח לישון עכשיו. דרך דקה לא ישנתי מקודם, קצת נמנמתי. חמודה, נמנמתי, לא התבלבל. כל הלילה את נוחרת כמו איזה נגריה. שיגעתי את השכל, מה זה הדבר הזה? תקשיב.